יו. הוא אשכרה עקב אחריי? כאילו נשיא. רגע נחתתי ממיאמי. אני באמת לא הולך להגיב לדברים האלה. אני יורדת להביא את המזוודה, וצלם מחכה לי מתחת לבית. עכשיו, עד היום לא היה פה צלמים. מאז שדלפה התמונה שלי מתנשקת עם עומר, אז אני קצת מבינה שהלך עליי. זה לעמוד כזה מול כולם, וכולם מסתכלים עליך במבט של אנחנו יודעים מה עשית בקיץ האחרון. נהיה לי חמק מלחשוב על זה. הייתי בטוחה שאף אחד לא יגלה. ומצד שני... אז יגידו, מה יקרה? נו, דיברו אלף פעם עליו, על זה, על פה, על שם. מה, כלום לא השתנה. כאילו... אני גם רוצה כזה כבר טוב נו להגיד את זה. כן, אנחנו ביחד, אנחנו יוצאים, וכאילו, תשחררו. אתה מתרגש? בזוגיות הזאת, תפלל כל יום שרק יהיה לכם טוב, בעזרת השם. חיים שלי. בעזרת השם. נעלה את התמונה שאהבנו? היא מלא. וואו. נמאס לנו כבר מכל הסרטונים והתגובות והשמועות, והדרך היחידה פשוט לסיים את זה, זה לצאת לאור. להעלות את זה פשוט? ברור. אבל מה, זה נכנס אליך? אתה אשר את זה ישר, חיים. לא, אני אתן כמה שניות ואז אני אשר. זה היום ממני. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמא, להעלתי את זה. תן לתחיל כל הבלגן. מה זה יעשה עכשיו? לאשר או נכון? תאשר, נו. טוב, שר. אמא, לא. אויש! נראה, איך זה יצא? תראה לי. אויש! תראה לי איך זה יצא. מה, אדם, אני אדבר כל מהדם. יואו, חבר! אויש! החבר בזוגיות רשמית. אני מתרגש כאילו. אין חגיגה, גג. וואו, איזה בלגן. פינס. כל הזמן. תחזרו בלגן, תחזרו מסוכן, הפכנו את העולם. עוד יעצרו אותנו, תשקיש פיור. יש לה תמונה של החברות. אני טסה לצילומים בסיציליה. רוצה שעומר ואני פרסמנו את התמונה ויצאנו עם הזוגיות שלנו. אז טס איתנו צוות יח"צ שלם, גיא פינס ופנאי פלוס. האמת שאני ממש בלחץ. אתם נשארים פה כל הטיול? למה את חוששת? בואי נספר קודם כל מה קרה. מה קרה? אתמול, בשעה 2:30 בצהריים. אז זו מרדת המנסים. אתה ביחד. אתה רעידת אדמה ונעלמה. נעשה ראיון סודי. נעשה נשית עם הפייק, ואז אנחנו נתחיל את הטיול שלנו, והיה לנו את הזמן להשתזף. לא השתזפת מספיק במיאמי? ‫אפשר לסוכן שלי. ‫עומרי, ראית את התגובות? ‫שסערה. ‫מה את קוראת סוקבקים? ‫אב למד, מה את חדשה בתחום? ‫תמיד הסוקבקים רעים, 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 ‫ובגלל זה אני מבין שזה לא משקף כלום. ‫בסדר, תחשוב על איזה קשה זה. ‫אני פה על סט צילומים. ‫כולם פה מסתכלים עליי כאילו, ‫הכול בסדר, את בסדר? ‫את רוצה להתראיין עכשיו, ‫תלכי ותראה את ההשגה שלנו. ‫מהמם. איפה אנחנו עושים את הריאיון? פה, בבוא, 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 בבוא,
העניינים? אני בלחץ. כבר ברור לי מה הרעיון הולך להיות. אני אזרום. ואני אגיד את מה שיושב לי על הלב. יאללה. זה היה כבר מדובר כמה שבועות, את לא אומרת להם יחד, ואז באמת הגיעה תמונה. למה זה היית הוא שבחר? את האמת? שזה היה הדבר הכי זורם בעולם, ברמה שאני כאילו מצטערת להגיד את זה, אני... סליחה, עמרי, אפילו לא ידעתי לסוכן שלי לפני, כי פשוט זרם לנו, היינו בבריכה, אמרנו יאללה בוא נעלה תמונה, אלה לנו תמונה. לא היה שום פרט בתמונה הזאת שלא עלה לדיון. מהשיזוף של עומר. עד לסערות ועד לסימנים הכחולים ברגליים. צריך גם לדבר על זה, שהבריונות הזאת שיש ברשת והכבוד של אנשים האחרונה נקלדת עם משהו ש... לא בסדר. כולם קלים על המקלדת. אני רוצה לראות מישהו אחד שיגיד את התגובה הזאת, שיגיד לי את זה פנים על פנים. בוא תמצא מישהו כזה שירה ויגיד לי את זה פנים על פנים. אף אחד לא עושה את זה. כי זה לא נכון, כי זה אלים, כי זה פוגעני. כולנו יש רגשות, זה לב, ולכולנו יש משפחה שגם קוראת את התגובות האלה, וזה הנקודה שהכי קשה לי שההורים שלי קוראים את זה. תודה רבה. תודה רבה. העבודה שלי היא גם החיים שלי.